טריפולטיים, נא להתפקד בשנית. הכנתי לכם את הדבך על הקוסקוס של סבתא ג'ינה זיכרונה לברכה, סבתא של אבי, ובפעם הראשונה שהכנתי לו אותה, זה היה היום שבו הוא החליט שהוא הולך להציע לנישואים. כן, כן, סיפור אמיתי. הכינים אותה בכמה צעדים פשוטים, אבל הסוד שלה זה הבישול הארוך 4 שעות על הגז עד שהדבך סמיכה ועשירה. אני מגישה אותה עם הקוסקוס עוננים שלי וקוסקוס קומפלט, מסיר, גזר, צ'רשי וכמובן מפרום, אבל לא חייב, ומתקבלת פה ארוחה מטורפת. כל מי שאוכל מתעלף, באמת. זה מתכון מנצח, אתם חייבים להכין.